κιλο, μέτρο. Έτσι, μέτρο. Σάντι, μέτρο. Μίλι, μέτρο. Μα κέσσερ πενέ. Αχα. Σήμου λέει ευμάνι ματχίλ λα ασότ. Κόντον κόλ, είμα να έχουμε το βρήμα αλ κιλόμετρ, με δουβάρ αλ κιλόμετρ εχάτ, αλ δεσιμέτρ εχάτ, αλ σεντιμέτρ εχάτ, αλ μιλιμέτρ εχάτ. Μάζε κιλό, κιλό ζε έλεφ μέτρ. Μάζε δέτσι, עשירית של המטר. מה זה סנטימאית של המטר? מה זה מילימטר? אלפית של מטר. נו, מספיק. מספיק. אז אם אני מסתכל, אני יכול להגיד, 1 קילומטר כמובן יותר גדול מדצימטר. דצימטר יותר גדול מסנטימטר. סנטימטר יותר גדול מילימטר. 1 מילימטר יותר קטן מסנטימטר. 1 סנטימטר ו-1 מילימטר יותר קטנים מדצימטר. מילימטר, סנטימטר, דצימטר יותר קטנים מ-1 קילומטר כמובן. זה הדברים שאנחנו צריכים לדעת. עכשיו, שימו לב, למשל, אני רוצה לדעת כמה דצימטרים יש בסנטימטר, או כמה סנטימטרים יש בדצימטר. בקיצור, אני רוצה לדעת מה הקשר ביניהם. אני רושם מה אני רוצה לעשות. אני רוצה לדעת כמה סנטימטרים יש בדצימטר, זה ברור. כי דצימטר יותר גדול מסנטימטר, אז אני רושם 1 דצימטר, פה 1 סנטימטר, שאלה שלי. מה יותר גדול? 1 דצימטר יותר גדול מ-1 סנטימטר. יופי. ועכשיו אני רוצה לדעת פי כמה. כדי שלדעת פי כמה, מה אני צריך לעשות? 1 דצימטר לחלק ל-1 סנטימטר. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. נו, אנחנו מומחים, אנחנו יודעים מה זה דצי, אנחנו יודעים שאחד דצי זה עשירית, מה נשאר לכתוב מטר. אותו דבר אנחנו עושים במכנה. אחד, מה זה סנטי? מאית של מטר. הופ, הופ. ומה שאני למדתי, מה שהכי למעלה והכי למטה ביחד יוצא 100. אני אעשה את זה בראש, 1 כפול 100. מה, צריך לקחת מחשבון? לא, 1 כפול 100 זה 100. מה בפנים? בפנים 1 כפול 10 או 10 כפול 1? 10. 0, 0, מה נשאר? 10. זאת אומרת, תקשיבו טוב, דצימטר יותר גדול מסנטימטר פי 10. מסקנה מכאן שבדצימטר אחד יש 10 סנטימטר. אנחנו ידענו על זה, נכון? יפה. עכשיו באותו סגנון אני רוצה לדעת מה הקשר בין סנטימטרים ובין המילימטרים. אנחנו יודעים שבסנטימטר 1 10 מילימטרים, אבל איפה ההוכחות? הנה, 1 סנטימטר, 1 מילימטר. מה יותר גדול? 1 סנטימטר. אגה, פי כמה? 1 סנטימטר חלקי 1 מילימטר. מה יוצא? קו חילוק. 1 סנטי. זה מאית, נכון? סנטימאית, מה נשאר? מטר. מה זה מילי? 1 מילי, אלפית של מה? של מטר. מטר, מטר.
נו, אחד אחד גם כן אפשר לצמצם, כאילו, כי זה נשאר אחד. אוקיי, אז מה יוצא? קו חילוק, אחי למעלה, אחי למטה, אלף. בפנים, אחד כפול מאה. הנה זה, בפנים, אחד כפול מאה. נכון? אפס, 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 אפס. מה נשאר? נשאר עשר. מוס קונומיקה, סנטימטר יותר גדול במילימטר, פי עשר. זאת אומרת, בסנטימטר אחד יש עשר מילימטרים. יופי, יופי. עכשיו, בא לי לדעת, בא לי לדעת, כמה מילימטרים יש בדצימטר. מה אנחנו עושים? נו, נו, או, מה אנחנו עושים? כותבים, אחד דצימטר, אחד מילימטר, כמובן אחד דצימטר יותר גדול מילימטר אחד. פי כמה? אחד דצימטר, אחד מילימטר, שווה. עכשיו אחד אחד אני לא רוצה לכתוב. מה זה דצי? דצי עשירית של מטר. מה זה מילי? אלפית של מטר, מטר, מטר. שווה, קו חילוק. אחי למעלה. אחי למטה. אחד כפול אלף. אלף. מה בפנים? עשר. עשר כפול אחד עשר. שווה, אפס, אפס. מאה. אהה, בו דצימטר אחד. יש מאה מילימטרים. נגמר סיפור, נגמר סיפור. עכשיו לגבי קילומטר, מה אני יכול לרשום? זה כאילו אלף חלקי אחד מטר, נכון? אהה, אני נותן דוגמה. אחד קילומטר ואחד דצימטר. מה יותר גדול? קילומטר. מה אני אעשה? אחד קילומטר אני צריך לחלק לאחד דצימטר. שווה כך חילוק. במקום קילומטר אני רושם אלף חלקי אחד. במקום דצימטר אני רושם 1 חלקי 10, פה מטר, פה מטר, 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 מצמצמים קו חילוק. אחי למעלה, אחי למטה, 1000 כפול 10, יוצא, שימו לב, 1000 כפול 10, אני פשוט מוסיף פה 0, כי ל-10 יש רק 0-1. מה בפנים? 1, מה יוצא? פשוט 10,000. מה המסקנה מכאן? מסקנה מכאן שבאחד קילומטר יש 10,000 דצימטרים. אחד קילומטר יש 10,000 דצימטרים. אבל עכשיו ילד אחד אמר לי, איליה, זה ברור, אבל כמה קילומטרים יש בדצימטרים? וואו, זאת השאלה. נו, ברור, מהמשוואה הזאת, כן, מהשוויון, לא ממשוואה, מהשוויון הזה, אפשר לעשות מסקנה, שאחד דצימטר זה פשוט אחד חלקי 10,000 של קילומטר. זאת אומרת, אם אני מחלק 1 קילומטר ל-10,000, אני מקבל 1 דצימטר. אבל איך להכיח את זה? גם כן אפשר לעשות בקלי קלות. עכשיו, מה אני צריך לעשות? אני פשוט צריך לחלק 1 דצימטר ל-1 קילומטר. נו, מה יוצא? קו חילוק. מה זה דצי? עשירית של מטר. מה זה קילו? זה אלף חלקי אחד.
מטר מטר מצמצמים, קו חילוק, הכי למעלה, הכי למטה, אחד. מה יש בפנים? 10 כפול 1,000, מה יוצא? 10,000. נכון? זאת אומרת, דצימטר קילו גדול מקילומטר, פי 1 חלקי 10,000. מה זאת אומרת? זה אומר שבדצימטר אחד יש בדיוק 1 חלקי 10,000 של קילומטר. זהו. אני הסברתי, עכשיו אתם צריכים לעבוד. אני רושם פה קשרים, מה אתם צריכים לעשות. אוקיי, ואתם עושים את זה. אני רוצה לדעת כמה סנטימטרים יש בקילומטר. אם אני רושם ככה, זה סימן שמספר השמאלי יש לחלק למספר הימני, כן. שמאלי לחלק לימני. בסדר. 1 דצימטר, 1 מילימטר. מה יותר גדול? זה אתם צריכים להחליט. 1 קילומטר, 1 מילימטר. ודבר אחרון, פה 1 סנטימטר ופה 1 מילימטר. וואה, וואה, וואה. בסדר? 1 סנטימטר ו-1 מילימטר. יופי, בהצלחה לכולם. אני לא נותן עכשיו פתרון. אתם צריכים להיות מומחים. אתם זכאים כמובן להסתכל למחברת ועל סמך מה שאני הסברתי להצליח בתרגילים האלה. מה שנשאר לי להגיד לכולם, בהצלחה, כל טוב, להתראות.